תלות. טק, טק. תקדם, תקדם, מצא. אופה, קומפוץ. הוא יגיע לאולימפיאדה, ואינשאללה, הוא ילך על גדול באולימפיאדה. אם לא הייתי אבא שלך, היית יותר מקשיב כמו עשרות לפניך. איך שאני לא עושה כלום. לא בסדר. שביא לנו את המדליה. בזרד השם. אינשאללה. יאללה, מאור, זה שלך, בלי, זה שלך. אוהב הלב. זה אמא. מאור, אפסי, זהו זה. בבית ספר קראו לי גבר, כי הייתי סייפת והיו לי שרירים ברגליים. אבא לא הפסיק להציק לי. בוא נשמע, את היית מזורגת עד לפני הפציעה שלך, השביעייה הראשונה. אני חושב שאתה יכולה לעשות את זה בקלות. אמא, את יודעת איזה שיר אני שרה מהבוקר? יש לה עיניים כמו שני ספלי קפה טורקי. מה הוא עושה לה? מה הוא עושה? לאבא שלי מגיע מדליה אולימפית. זה מה שמגיע לו. כל האנרגיות כבר בפנים. איך הצלחת להביא אותי לפה בסוף? כל הכבוד, אני מורידה את הכובע. טוב, תנצלי את זה. הכל תלוי בך. הכל תלוי בך.